בסביבות השעה 8 בערב זה קרה. זיקוק, זיקוק. המונים החלו לידות אבנים, בקבוקים וזיקוקים לעבר כוחות המשטרה שמוצבים בסמוך לשער השלשלת בהר הבית. עוד קודם לכן, בשעה 7 בערב, נוצרה התקהלות ברחוב הגיא ברובע המוסלמי. המשטרה ניסתה לפזר את ההמון וכיסאות נזרקו לעבר השוטרים שהגיבו ברימוני הלם. לאחר מכן החלו יידויי אבנים לעבר שער המוגרבים, והיה חשש כי האבנים יפגעו במתפללים בכותל. המשטרה הגיבה בשימוש באמצעים וסגרה כמה משערי העיר העתיקה. אחרי גל ההתקפה הראשון בהר הבית נרגעו הרוחות, ובתפילת הערב התרוויח השתתפו יותר מ-50 אלף מתפללים. מפקד מחוז ירושלים ניצב דורון תורג'מן הגיע למקום ופיקד על הכוחות. המשטרה הזרימה להר הבית כוחות רבים, בהם של יחידות מיוחדות. אחרי התפילה ניתן שוב האות והתחדשו האימותים בתוך ההר. لتحت الفوصة لغلاة المتطرفين والمستوطنين لسباحة واقتحام المسجد الأقصى كل ما يجب هو لإبعاد الناس وطرد الناس ومن ثم يعني تفريغ القدس بشكل كامل ומחוץ להר הבית מדי פעם עימותים וקולות נפץ של רימוני אלם. כך זה נראה סמוך לשער חוטה בעיר העתיקה. בחוץ בשער שכם מתיחות רבה. כוחות מיוחדים של מסתערבי מג"ב הוצבו בעמדות השער, והמשטרה החלה לפזר את ההמונים מחשש לאלימות. ברחוב הנביאים הקטן, כוח של מג"ב עובר במקום, נעצר, צועק על אנשים שקונים או אוכלים, ומשתמש ברימוני אלם. אחרי השעה 11 בלילה הצעירים יידו אבנים לעבר כוחות המשטרה שמוצבים באזור שער שכם. אחרים שעמדו על החומה קראו לעברם קריאות עידוד. בחצות נשארו רק קבוצות קטנות של בחורים ברחוב סולטן סולימן, והמשטרה פיזרה אותם באמצעות מכתזית. שם נעצרו ארבעה חשודים בהפרות הסדר, לא היו עצורים בהר הבית. 18 שוטרים נפצעו באימותים, אחד מהם בהפרות הסדר בשייח ג'ראח, כאשר אבן שנזרקה לעברו פגעה בעינו. מצבו השתפר וכעת הוא מוגדר קל, והוא מושפז בבית החולים הדסה עין כרם.